קרה לכם פעם שרציתם להתייעץ עם מורה מבית הספר בנושא מסוים, ותהיתם אם בכלל אכפת לו ממה שעובר עליכם? לבני נוער רבים ישנה נטייה להגיב למתרחש בקרבתם בחוסר אמון מופגן. הם מתקשים להאמין לגורמי הסמכות בסביבתם, וחוששים לבקש עזרה מאחרים. תגליות המחקר שלי, העוסק בציניות, תורמות להבנת התהליכים והתחושות המביאים לחוסר אמון זה, ובנוסף להבנת ההשלכות ופיתוח דרכי התמודדות איתם. המחקר הנוכחי עוסק בקשר שבין מעמד חברתי לבין רמת הציניות בקרב בני נוער. אז איך עשיתי את זה? שאלון שענו עליו למעלה מ-300 בני נוער בגילאי 13-18 מכל רחבי הארץ, בחן את רמת הציניות שלהם ואת מעמדם החברתי. מניתוח התוצאות עולים כמה דברים מעניינים. קודם כל, גיליתי שמעמד חברתי מנבא באופן מובהק את רמת הציניות כלפי קבוצת השווים. ובנוסף, גיליתי שהערכה עצמית גם היא מנבאת באופן מובהק את רמת הציניות כלפי גורמי סמכות ורמת הציניות הכללית. לגבי מעמד חברתי והערכה עצמית, הקשר הוא שלילי. כלומר, נבדקים בעלי מעמד חברתי והערכה עצמית גבוהים יותר, נוטים לבטא פחות ציניות. ממצא מעניין נוסף שעלה מניתוח הנתונים, הוא שנבדקים הלומדים בבתי ספר דתיים, נוטים לבטא הרבה פחות ציניות בכל שלושת המדדים. לעומת אלו שלומדים בבתי ספר שאינם דתיים. לסיכום, המחקר אומנם מותיר שאלות רבות פתוחות, אבל הוא גם מציע כיוון חדש ומרענן לפתרון בעיות בקרב תלמידים בבתי ספר ובני נוער במסגרות שונות.